בעזרת השם, היום נתחיל את שני השיעורים שיש לנו השבוע ושבוע הבא, שזה הקדמה, נעשה הקדמה להילולה הגדולה לסיום הזוהרים בעזרת השם, שיהיה אצל רבי שמעון בר יוחאי. כי בעזרת השם יתברך, כבר דיברנו כמה פעמים, שכל אחד צריך לסיים את הזוהר כל שנה. ולסדר את הסיום שיהיה על יום הילולה של רבי שמעון, ורבי שמעון יושב שם, ואנחנו עושים בעזרת השם לימודים ושמחה גדולה, ויש הערה גדולה מאוד מאוד. ובואו נראה כמה דברים על רבי שמעון בעזרת השם. היום מה שהבאנו זה המעשה הידוע שהובא במסכת שבת דף למד ג', וגם כן הוא מאמר למד ג'. נזכור, ל"ג בעומר זה המעשה מובא, המעשה הידוע שרבי שמעון הלך למערה בדף למד ג' ומאמר למד ג'. יש אותו גם כן בגמרא ירושלמי במסכת שביעית, גם כן שם הביא את המעשה הזה, וגם בזוהר חדש פרשת כי תבוא. אז אנחנו נביא אותו מכי תבוא, מהזוהר הקדוש. והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כוננהו. רבי שמעון בר יוחאי עזה ללב וערק למדבר הדלות, ודגניז ואחד מארתאו ורבי לעזר ברה. את רחיש לו ניסן ופק לאור חד חרובה, וחד מעיינה דמיה, אכלה מהו חרובה ושתן מינון מיין. הבא אליהו זכור לטוב, התלון בכל יום התרא סימנה, ואו לפלון ולא ידע איניש בהו. יום אחד אבו חכים היה בבית מדרש השואלים, ואמרים כללות שבתורת כהנים מינון כנגד בית ראשון, כללות שבמשנה תורה כנגד בית שני וגלות אחרון, וכללות שבתורת כהנים יתבעו הבטחות, וחביב הוא דקודשה בריחו לישראל. דכתיב וזכרתי את בריתי יעקב, וכתיב ואף גזות ביותה ברצוי בהם. כללות שבמשנה תורה לדברו הבטחות ולדברו נחמה, כלל כמה דכתיב וכללות קדמאים ולאבו ידעם. קם רבי יהודה ברנאי ואמר, חבל על גרעותה דבר יוחאי, ולתמד אדם מנה ואילו ידע לתרשו לגלל אלה. רבי יוסף ורבי יהודה קם יום אחד בצפרה, המקרון עופין דהינו נבוא תסען, ושפנין החדת לבטריו. קם על רגלוי ואמר, שפנינה שפנינה מהמנה, מיומת תופנה דיוקנה דעמה קדישה, לך יאות ולכנה, זיל ועבידי שריחותה חדה לבר יוחאי, באתר ליהו תמן. אסתחרה ושפנינה וקמת קמה, כתב פתקה חדה ואמר מה דאמר, וקמת שפנינה ונתנת בפומה, ואז לאט לגבי לרבי שמעון. ושבי אטלה בכנפה, הסתכל באו פתקה, ובכה הוא ורבי אלעזר ברא, ואמר בכן על פרשותן מן חבריה, ובכן עמילין אלן דלת גליה להו, מה יעבדון דרי בתראי אי השגיחון בעי. עדי אחי אתה אליהו זכור לטוב, וחמד יבכה, אמר בשליחותה אחרה אמין הזמין השתה, ושדרני קודשה בריחו לשכחה דמעיך. אירי בי לה, ואי צריך השדה לך לארץ, זה דיקאיה מילן אילן. אבל, ככה אמר קודשה בריחו, בכללות קדמאים נתלב כראה, וכולו לקובל שבילי דאור הייתה, בכללות בתראי יתבעו, נונגי מן חראה לקובל פרשייה נורחין דאור הייתה, וכללות קדמאה דבית ראשון עברו ישראל, אינו שבילי נסית אימית לסתרה, התגלה חובי ובתגלה קצה עדי להון, חמתה מבטח אותה עדי להון, בגלות בתרא דבית שני עברו ישראל גן פרשיות, אורחין דתגליין, אסתים חוויו, ואסתים קצאיו, ולקטיב היו הבטחות ולחמות,
הדי אחי יעבר אחד ברוכה בפרישלון, וסליקיליה גוגל גלת מנעולה, משתר בשמעון ובכי בית מוכה פתחת ממנת, הדי אחי אתה אליהו, זכור לטוב. אמר קום רבי שמעון, טעם שנתח, זקח ולקח, דקוצה מחוברי בקרח, כל הבטחות ונחמות ישראל, בעניין כללות כתיבה, פוק וחזה מקד הרחם לבריה, ואף הגדל התיה ועל כי ירחים ודמעו יעלה, כד החזר וגזה תקיף, כדי נחמנותה עליה, כך קוצה בריחו הבגדל להיית מלוי ברחימו, חזה המתגליה לבטין, ונון טבן סגיין, וגנדילן כללות ברחימו אבו, מדל אהבה כן בינון קדמאין לכלו אבו בדינה תקיפה, בין הנדינה ברחימו כאהבה דרחים על ברה, צד המקלותה נקיל בידי, אבל נהיים מושגיה וכן גם רבין ומלכיותה כללה מרחמה, וכסף מקולינו כללות דעות הכתיב, גם חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה, יאללה מהשם עליך עד ישע מלך, אחרי אינון הבטחות הבאה על ברה, ולכי מושגי, יעלה אלא כתיב, אלא יעלם, יחבש לו ויחסה לו מנוכבד ידוכתיו, דלה יבקו נבר, והם כיבושים וחוסים מנוכבי היהו, עד ישע מלך, מדילה יאלה עלם ולעל מעל מיד, העומק ותשמיך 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 יד ישראל לעלם ולעל מעל מין, ותכון היום יהיה קיים את הדירה, תתיב כן יעמוד זרעכם משמכם, ותיב כה אמר השם, ימדו שמיים ממעלה, ואילו במאה יהוד אלה יסוצאי ישראל זימינה דהירון וכל מכתשין ומרעין, תימירין וחיסין דהם כול נבלה ושלון, עד זימנה דשתיצור מן עלמה, מדילה יאלה עלם ולעל מעל מין, סופת יכולו וסיומה דדהון, ושיבך השם מצרים באון יהוד בדרך אשר אמרתי לך לא תסיב עוד עוד, לראותה, ושבר כרתם שם לא יבך עליו, אני משוחד ואין קונה, חל תחות ומוחמוד, אז המיקוד שבר יכולים מעבד את ישראל בסוף יום היה, שביך השם מצרים באוניות, שתחותה להטבה למעבד, ניסית ועתין לעבד כשבר יכולים במצרים. ביומין קדמאין כמדת המרקים, יצאתך מהם מצרים הרינו נפלאות. טוב, לא נקרא כל הזוהר, אבל אולי נזכה להבין כל הפשט של רבי שמעון, שיש בזה הרבה נחמה לעם ישראל, על הכללות. עכשיו נראה דבר דבר. תודה רבה. אתם יודעים, זה המאמר, כמו שאמרנו, מאמר של רבי שמעון, זה המעשה של רבי שמעון, הלך וברח למערה. למה יש בגמרא בשבת, הגמרא אומרת שישבו רבי יהודה הוא היה ראש המדברים בכל מקום, רבי יהודה בר אלעאי. למה נקרא ראש המדברים? כי הגמרא מספרת במסכת שבת דף ל"ג את המעשה הזה, ואומרת שישבו רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה בר אלעאי ורבי יוסי, והיה שם גם יהודה בן גרים. רבי יהודה בר אלעאי היה משבח את המלכות, אשריהם, תקנו גשרים, תקנו מחצאות, תקנו שווקים, וכו' וכו'. רבי יוסי שתק, רבי שמעון גינה אותם, אמר, כל מה שתקנו לשעים, לא תקנו לעצמם, אתם משבחים אותם. אתם נותנים כוח לקליפה אם אתם משבחים אותם. הם רשעים, כל מה שהם עושים, זה בשביל להוריד את עם ישראל למטה. אין להם שום מעלה. והיה מגנה אותם, כל דבר, וזה אמת. כל דבר היה נותן להם מכה גדולה עליהם, והיה מגנה אותם גינויים גדולים. ואז הם, יהודה, היה שם אחד, יהודה, שהוא הלך וסיפר איזה דברים לאשתו או לאנשי ביתו, וזה רובה עד שזה עבר למלכות. נודע במלכות, אמרו, יהודה שיעילה יתעלה, יוסי ששתק יגלה, אבל שמעון שגינה יהרג. היו יוצאים אחריו, הלך הוא ובנו, פשו בבית המדרשה, והיו מתחבאים בבית המדרש כל יום, מביאה להם דיבית הוא, אשתו של רבי שמעון, מביאה להם אוכל וכוס מים לשתות. כשראו שתקף הגזרה, אמרו, מה, אם נשב פה, יצערו את אמא, והיא תגלה איפה אנחנו, ואז ברחו הוא ובנו למערה. איזה מערה? זה פקיעין, כמו שאתם מכירים אותה היום, היא נקראת פקיעין. אבל זאת המערה שנמצאת בפקיעין, זה כתוב, זה פה אצלנו למשל בזוהר כתוב מדברה דלוד. זה היה אז נקרא מקום של לוד. אומר, תדע לך, במערה הזאת היה בא משה רבינו עליו השלום, וגם כן אליהו הנביא.
והיא מאחת מעשרה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות. ומשה רבנו השיג בהשגות גדולות מאוד, כמו שכתוב, ושמתיך בנקרת הצור. ותרגום שנקרת הצור זה במערת תנרה, ושם נתגלה למשה רבנו יג מידות של רחמים, כמו שכתוב, אני אעביר כל טובי על פניך. ותרגם של יונתן, מה זה כל טובי? כל מחילת טובי, כל מחילן דרחמי, יג מחילן דרחמי. גם אליהו הנביא היה שם, כך מובא ברש"י במלכים, ויבוא שם אל המערה, היא נקראת הצור שעמד במשה ואליהו. ועל זה אמרו בשיר של בר יוחאי, במערת צורים שעמדת. וכן רשבי היה ניצוץ ממשה רבן, היה במערה הזאת, ואת, אם תגיד, הרי משה רבנו לא יצא את ארץ ישראל, אומר לך, דע לך, שזה היה אז, אותו המערה הייתה עדיין בחוץ על הארץ נקראת. עכשיו היא נקראת מחלק מארץ ישראל, אותו זמן חוץ על הארץ. העיקר, נראה מה אומר הזוהר. אבי שמעון בן יוחאי עזל וערק למדברד אלוד. הלך, בפני שתקפה הגזרה, ברח למדברד אלוד. היום זה נקרא פקיעין. ויגניז בחד מארתה, אומר אבי עזל ברי. את רחיש לו, להו ניסה. ושפק להו, חד חרובה וחד מעיינה, נמיה. היו לו שבים לומדים תורה, והיה אחרי שלושה ימים, היה מבצבץ, היה רואה, הגיע רבי שמעון איזה פסוק, כמו שהגמרא אומרת, והיה מרגיש שבנו הקטן, אלעזר, רעב. היה בוחר רבי שמעון, ומהדמעות שלו נהיה מעיין במקום, וצמח להם עץ חרוף. וכתב מדרש תלפיות, וכן מובא בעוד ספרים, שבשבת היה הופך להם עץ חרוף, נותן להם תמרים. והמעיין מים היה נהפך להם ליין. והיו עושים עליו קידוש, והיו אוכלים התמרים לכבוד שבת קודש. ככה מהשמיים היו עוזרים להם. אך למאו חרובה ושתה מינון מיין, הבא אליהו זכור לטוב התלון בכל יום עתירי זמנה ואוליפלון, ולידיים נשבעו. היה בא אליהו נביא זכור לטוב, כל יום פעמיים ביום, מלמד אותם שם תורה, והם היו מתעלים מאוד מאוד. למה? עזבו כל ענייני העולם הזה, עזבו אותם לגמרי. אין להם שום קשר עם ענייני העולם הזה. אתה יודע, יש, העתקתי פה, מה שאומר, בהתחלת עדרה זוטה, איך שרבי שמעון זכה במערה, איך הוא זכה להגיע לדבר הגדול הזה, שהוא זכה להתחבות במערה, ולהתעלות ולהתעלות, ועל ידו מן השמיים גילו ספר הזוהר. לא ידוע שרבי שמעון הוא ניצוץ של משה רבנו. כך כותב רבנו הרי בשער הגלגולים. רבי שמעון ברוך הוא ניצוץ של משה רבנו עליו השלום. והוא, כמו משה רבנו, הוריד את התורה לעם ישראל, אבל מה משה רבנו לימד לנו? פשט התורה. סתרי תורה מסר אותה מפה לאוזן, אבל לא בהתגליה כמו שצריך. אבל בא רבי שמעון ברוך הוא, בתור ניצוץ של משה רבנו, והוריד את התורה הקדושה, תורת הנסתר, תורה של רבי שמעון בר יוחאי, תזור הקדוש, והוריד את זה לעולם, שכל אחד יכול ללמוד הזור הקדוש, ואם הוא בר אחי, והוא ילמד, והוא ילמד, והוא ילמד, הוא יזכה לדעת סודות התורה. כמו רבנו הארי, שגילה לנו כל סודות התורה, באחריו מאחו, ברשש, והם גילו כל סודות התורה שגילה רבי שמעון בר יוחאי. שעיקר עליית משה רבינו למרום, זה היה בשביל להביא את סודות התורה. אבל מי גילה אותם והוריד אותם לעולם? זה רבי שמעון בר יוחאי. אבל הדור לא יכולו לסבול את גדולתו. אין הלכה עכשיו כרבי שמעון, הלכה כרבי יהודה. בכל מקום בגמרא יש פעמים שהלכה כרבי שמעון, בדרך כלל הלכה כרבי יהודה, אבל בעולם העליון הלכה כרבי שמעון. שזה אחד הדברים שאילולה גדולה עושים לרבי שמעון ביום פצילתו, למה? באותו יום הוא עלה לעולם העליון, ושם הלכה כמותו בעולם הבא. ולעתיד לבוא, גם כן הלכה כרבי שמעון. כמו בית שמאי ובית הלל, לעתיד לבוא הלכה כבית שמאי, גם לעתיד לבוא הלכה כרבי שמעון. ולכן עושים לו שמח גדול. עכשיו כשרבי שמעון הלך לעולמות העליונים, אז עושים לו שמה שמחה גדולה. כמו שפה אתם רואים, באים אלפים, אלפים, מאות אלפים,
על חברו ושרים ושמחים ורוקדים, גם אותו דבר בדיוק יש למעלה בעולמות העליונים נשמות, אלפים אלפים של נשמות של צדיקים למעלה רוקדים ופזבזים לכבוד רבי שמעון, לכבוד התורה של רבי שמעון. והוא אומר בעצמו רבי שמעון, תדעו לכם שכל ימיי הייתי קשור ודבוק להשם יתברך, ורגע אחת לא הייתי בעולם הזה, הייתי רק דבוק בהשם יתברך. תראה איך שהוא כותב שם בעדה זוטה, אשתאים הענה בלחודיי וקלוצאי תנימינו לי אין להם את התאין זכר חולקי יומדן. ביום שהוא הלך מן העולם אומר, אני עכשיו אדבר איתכם לבד. מה אומר? פתח רבי שמעון ואמר, אני לדודי ועלי תשוקתו, כל יום יד התקטר נבי עלמה וחד קטרה התקטר בבקוצר בריחו. כל ימי שהתקשרתי בה, כל ימי התקשרתי לקדוש ברוך הוא, בקשר אחד התקשרתי בקדוש השם יתברך. כל הזמן הייתי מקושר רק להשם יתברך, לא הייתי מקושר לשום דבר אחר. לכל יבלי העולם הזה לא עניין אותך בשמעון בכלל בכלל, היה קשור חזק חזק לבורי עולם יומם ולילה, לתורה הקדושה. איך זה מי ישר אחרי חתונתו, אחרי שבעתי בחופה, הלך לבית מדרש רבי עקיבא 13 שנה, לא חזר לביתו. כך אשתה ועלי תשוק הדודי ובחוסי עתה קדישה תילה בהין משמע בחד ואמינים סלימין ושמחדה תלקח קדישה. איך רבי שמעון היה דבק רק באשים, כבר לא מעניין אותו, לא כסף, לא זהב. לכן היה נקרא מוצינה קדישה, זה הנר המנורה התאורה. למה? הוא היה מאיר לשכינה. אבל מה כל עניין שרבי שמעון זכה בזוהר הקדוש? הוא זכה, אין דבר שמעלה את השכינה ונותן לה כוח וסעד, שהשכינה כל כך בגלות וצער, כמו הזוהר הקדוש, כמו התורה שהוריד אותה רבי שמעון ברוך הוא. זה נותן השמחה הכי גדולה, הכי גדולה בעולם, זה נותן את השמחה הכי גדולה, זה הזוהר הקדוש. ואומר, תראה מה שכתוב בזוהר הקדוש, הוא רבי שמעון, דבשעתה דפתח פומי למשרה למראה בהוריתה, צייתי נקלה כל כך סבן כל רקעים כל רתיחים. ובשעה שרבי שמעון פותח את פיו לדבר דברי תורה ועסוק בתורה, צייתין לקלה כל כורסבן, כל רקיעין, כל רתיחין. שומעים לקולו? כל כיסאות של מעלה, כל מחנות, כל צבאות השמיים, וכל אינון דמשבחן למראיון, כל אותם שמשבחים באותו רגע לקדוש ברוך הוא, כולם סוגרים את הפה? רגע אחת. מה אומר רבי שמעון? לתפתחין ולתמסיימין. תראה את לשון הזוהר הקדוש, אומר אין מי שפותח את הפה שלו, ואם מישהו פתח והוא נמצא באמצע, הוא לא מסיים את דבריו, הוא עוצר. למה? רבי שמעון התחיל לדבר עכשיו. צריך להיות בשקט. כולהו משתכחים. כולם שותקים. עם שקט כמור. עדלה השתמע בכל רקיעה דלעילה ותתה פתרה. עד שלא נשמע בכל הרקיעים, בעליונים ובתחתונים, שום פתחון פה. אף אחד לא פותח את פיו, אפילו ציוץ אחד. אחרי זה כדמסיים רבי שמעון למנעי באורייתא, כשסיים רבי שמעון ללמוד בתורה לעסוק בתורה, כשסיים את דבריו, מעל חמש שירים. מי רואה איזה שירה וזמרה שרים למעלה בעולמות העליונים? מעל חמש אחד ואתה נמשבחי נמר היון. מי רואה איזה שמחה יש שמשבחים את הקשיים יתברך? מנחה מקלין דאזין מכל הרקעין עתיין כולו בגין עד רבי שמעון. איזה קולות יש בכל הרקעין. למה? כולם באים בשביל רבי שמעון. לאיפה באים? קרעים וסגדיל כמד אמר הון, קוראים משתחווים לפני השם יתברך שנתן לנו אור מנורה כזאת בוצינה קדישה כמו רבי שמעון. סאקי לחין דבוסמין דעדן עד עתיק יומין וכל האי בגין עד רבי שמעון. היו מריחים ריח של גן עדן עד עתיק יומין, כלומר זה ריח מיוחד שלא נמצא תמיד. ריח גן עדן נמצאי בגן עדן, אבל זה ריח שעולה עד עתיק יומין, כלומר זה ריח מיוחד שאדם מתקשר עמו
ואם הריח, אתם יודעים, הריח יש בו כוונות נוראות, שזה עולה מהחותם למצח, וזה מהמצח עולה הלאה והלאה והלאה, יש בזה סודות. וכל היי, בגיני דרך בשבחון, תראה מה זה. כזה כולם פותחים, תראה מה זה? אדם אומר פה, שזה כמו, הינוקה קדישה, אמר לרבי שמעון, בוצינה קדישה, פתח פיך באורייתא. למה? דה פומחי הוא סיני. הפה שלך זה כמו הר סיני. קליל והבלין דנפקין מפומח, הקליל והבלון שיוצאים מהפה שלך, עליי הוא אתמר בכל העם, רואים את הקולות, וכלהו צייטין ימינו לך, אלאים ותתאים. כולם. דהינון שיטין ריבות אם תפתע אלאה, שישים ריבות שמטיבת העליונה, שיטים ריבות שמטיבת התתאה. יש למעלה שתי מטיבתות. אחת עליונה ואחת תחתונה. ואת בדיוקנה דמרח, את הדיוקן של השם יתברך. דבזמנה דפתח באנוכי, שור לא נגע, אריה לא שאג, עוף, דהו נשאר לא פרח. וכל חיירים דתליין מניו בקוסאי הקרה. ואדם לשבת על קוסאי הדיו קודש בריחו. היו ציית ימינים דילך, בגיד דמטרוניתה, דילה, דיו ראיתה קדישה סליק מפומח. אתה מה שאומר? אומר לו, כולם שומעים למה שאתה מוציא מפיך. כמו שהקדוש ברוך הוא כשנתן את התורה על הר סיני, אף אחד לא פתח פיו, גם כשאתה נותן את התורה שלך, אף אחד לא פותח את הפה שלו. כולם שומעים למה שאתה אומר. אומר רבי אבא, אמר דמילין דרבי שמעון, התנהירו בעלמא עד היתה מלכה משיכה. ימלא את מסר אורייתא בתורה דסיני, אלא דאמר קודש בריחו, הבר יוחאי, אורייתא וסתרין לילה, די לעלמא. תראה מה זה. אומר רבי אבא, אם לא שהיה הקדוש ברוך הוא בא להר סיני. אומר, הנה רבי שמעון, והתורה, וכל סתריו, וכל סודות התורה של רבי שמעון, מספיק לעולם, לא צריך יותר. זהו, מספיק. יש רבי שמעון, מספיק לעולם. אתה יודע מה זה? אדם ששומע את זה, ורבי שמעון אומר, עולו ותקנשו, דילולה, דילי, שיבואו כולם לבוא להילולה, למה? כי רבי שמעון שמח שבאים כולם להילולה שלו, כי הוא רוצה לעזור לשכינה הקדושה. והוא יושב ושואק כארי, ונותן דברי תורה אדירים, והשכינה מתרוממת. בשביל זה באים כולם, יש להם קולות. הם לא יודעים שנשמה שלהם מרגישה, והיא קורא להם לבוא אצל רבי שמעון. לכן תראו, אלפים, אלפים נוערים. נוערים, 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 אצל רבי שמעון. מה שלא יהיה הם הולכים. יש להם קשר חזק, שהם, הנשמה שלהם, היא בוערת בפנים, והם רוצים להגיע אצל רבי שמעון. רבי שמעון מזמין אותם, יש להם מעלה גדולה. וכתב גם רבנו ארי בשער הכוונות, כותב רב הארי, אומר, תדע לך, יש שורש גדול למנהג הזה, שהולכים אצל רבי שמעון בר יוחאי, ואוכלים ושותים ושמחים, כך הוא אומר. והוא אומר שרבי שמעון יושב שם, והוא רואה את אלה הבאים. כי רבנו ארי אמר להם, תדעו לכם, היום אמר לי רבי שמעון, על זה אברהם הלוי, היה רבי אברהם הלוי, צדיק גדול, חסידת קדישה. היה תמיד אומר לכם, אומר, תגידו לו, למה אומר נחם ביום שמחתי, כך וכך יהיה לו, חס ושלום. כך אמר להם, כך אמר לו רבי שמעון בר יוחאי לרבנו ארי. והיו רואים את רבי שמעון בר יוחאי. אנחנו איננו עיניים לראות, אבל אנחנו מאמינים. כמו שאומרים רבותינו, רבי שמעון בעצמו אמר, עולו ותקנשו, הוא מזמין. למשל עכשיו יש רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר לך, אני מזמין אותך, תבוא לשמחתי. לא תרוץ על ארבע? בטח תרוץ. רבי שמעון מזמין את כולם. אצל השמחה שלו, וזה לא. רבי שמעון עשה עבודה, אחרי שהוא נכנס למערה, ותראו עכשיו מה שנדמד שם, איזה סודות שנתגלה לרבי שמעון, שהיה בא אליו, כמו שאומר פה הזוהר, כל יום אליהו הנביא, פעמיים היה בא אליו, והיה מתגלה לו סודות, מה רבי שמעון כותב בזוהר חדש. הוא אומר שם, מה תדעו לכם, אני סידרתי ספר הזוהר, שהוא יהיה לסוף יומיה, וספר הזוהר זה יציל את עם ישראל מהמבול האחרון, כך הוא כותב. המבול זה מבול של אפיקורסות, של זנות, של מידות רעות, של צרות, של בעיות, של מחלות. מי שרוצה להתנצל מהמבול הזה, ייכנס לתיבת נוח. מי זה תיבת נוח? זה הזוהר הקדוש. למה כשרבי שמעון סידר את הזוהר הקדוש, הזמין בו כל פמליה דלעילה. היו יורדים
ומבקשים את השם יתברך שהם רוצים לרדת לישיבתו של רבי שמעון. פה! היו באים איפה רבי שמעון נותן את הסודות לתלמידים שלו, ועושים, הזוהר הקדוש אומר בהתחלת הדבר הבא, שמים ארבעה קונדסים, ארבעה עמודים, שמים עליה פרוכת, בא משה רבנו, נשמת משה רבנו, יושב. באים נשמות הצדיקים, אחי השיוני, מי לא היה בא? כל פעם מן הדלעדה, לפי התור, באים, יושבים ונהנים מהדרשות של רבי שמעון. עושים מזה ריקודים גדולים. ולפעמים היה מתחמם משה רבנו, וגם הוא היה מתווכח עם רבי שמעון, דורש איתו, ואומר איתו סודות התורה, ומכבד אותו. תראו דברים נפלאים בזוהר מביא. אז אומר רבי שמעון, אני סירבתי בזוהר כל נשמות הצדיקים. כולם נתנו כוח גדול בזוהר הקדוש, וכל מי שיעסוק בו, זה יקרא לו תיבת נוח, וזה עושה לו אור שזה מקיף אותו. וינצל מכל מחלות, מכל דברים קשים, מהשקפות לא טובות, מדעות כוזבות, ישר לו את לבבו, ילך בדרך השם. אז תראו, תפתחו, אני בדין דרך לכם את הזוהר הזה. זוהר חדש. אז איך? אני התקתי את זה בספר שהוצאתי על הרב שרעמי, בחתונת בני, בסופו. שמתי שמה מאמר חלה דל השבי, שמתי, הבאתי את הזוהר הזה. הזוהר של זוהר חדש, זה זוהר אדיר, איך שאומר רבי שמעון, כולם לעסוק בזוהר הקדוש, וזה יציל אותם וכך וכך וכך. דבר נורא והיום מי ששומע את זה מה יעשה? צריך, זה זכות גדול. צריך כל שנה אדם יסיים את הזוהר, כל יום ילמד בעזרת השם כמה דפי זוהר, משך שנה יסיים אותו. איזה שמחה גדולה יקבל האדם שהוא זוכה כל שנה לסיים את הזוהר. שמחה גדולה, עושה לו סדר והוא זוכה. זה סודות שגילה רבי שמעון, אנחנו לא מבינים את הסודות, אבל אפילו לקרוא אותם זה עושה שעשורים למעלה. אז זה אומר, יום אחד אבו חכים היה בבימד רשע שואלים ואמרים, כללות שבתורת כהנים אינו כנגד בית ראשון. כללות שבתורת כהנים היה, אתם יודעים, זה שמה בתורת כהנים יש כללות, זה כנגד בית ראשון, גלות ראשונה. שבמשנה תורה, זה בספר ויקרא. שבמשנה תורה, בספר דברים, פרשת כי תבוא, כנגד בית שני בגלות האחרון, מה? בכללות שבתורת כהנים יתביאו הבטחות, וחביב דוקצה ברכו לישראל הכתיב, זכתי את בריתי יעקב, ואף גבריתי זו, וארץ וכו'. תראו מה אומר זוהר, היה להם שאלה גדולה, בכללות שבבית ראשון, שמה, כשבוכו אחרי כל הכללות, אומר, אני מבטיח לכם, וזכתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי אברהם, ואף את בריתי יצחק אזכור וארץ אזכור, ואני, ואף הגרם זאת ביותם בארץ אוביהם, לא מאסתים ולא גאלתים, נחל אותם, נפיר בריתי, מבטיח לכם, אני אגאל אתכם, הכל יהיה בסדר. אבל בכללות שבמשנה תורה, בספר דברים, לית בו הבטחות, לית בו נחמה כלל, כמה דכתיב בכללות קדמאין, ולא בו ידעי, לא כמו שכתוב בכללות הראשונות, לא יודעים למה. זה גלות האחרון, אין לה קודם כל מתי יהיה לה קיצה. לא מובא הקץ של הגלות שלנו שעכשיו אנחנו נמצאים. נו, מתי נגמר? לא מובא. וגם כן, הבטחות, משהו, איזה ישועות, איזה נחמות. קם רבי יהודה בר אליי ואמר חבל על גירותא דבר יוחאי. אם היה פה רבי שמעון, היה מסביר לנו את הכל. ונתמן ידע מיני, אף אחד לא ידע ממנו. ואילו ידע, ותליאו רשות לגלה אלי. אם יודעים, אסור לגלות איפה נוצר בשמעון. רבי יוסף ברבי יהודה קם יום אחד בסוף ראה חמי קולים לעופים דיינו לבו תפן. ראה עופות פורחות באוויר. בשפנין אחדה, אז לבטרה היו. איזה יונה אחת, היא הולכת אחריהם. קם הרגלו ואמר שפנינה, שפנינה ממנה. יונה, יונה נאמנה. מיומת תופנה דיוקנה דעמה קדישה. כבר עוד מזמן המבול, את הדיוקן והצורה של עם הקודש, עם ישראל. למה מביאה בגמרא כמה היונה היא נמשלה לעם ישראל, כמו שהגמרא אומרת, גם במסכת שבת. מה יונה כנפיה מגילות עליה, אף ישראל, המצוות שלהם מגילות עליהן, נמשלה ליונה. היא לא הולכת רק עם בן זוגה. לך יאות ולך נאה,
אומר ליונה, לך את תעשי, לך מראוי ולך טוב לעשות השליחות של עם ישראל. זילי ועמידי לי שליחות אחת לבר יוחאי ואל תרדי ותמן. תעשי לי שליחות לבר יוחאי, איפה שהוא נמצא, תעשי לי שליחות. הסתחרה ושפנינה וקמת קמה. הסתובבה, חזרה אותו יונה, עמדה לפני רבי יוסי. כתבת פתק, שאלת שאלה, ואמר מה זה אמר בקמת שפנינה ונדה בפומה ועשת לגבי. לקחה את זה, הלכה אצל רבי שמעון. שפנינה הזאת הלכה לרבי שמעון. שביא אדנה בכנפה! שמה לו, בכנף שלו, פשוט רבי שמעון רואה, בא יונה, בכנף שלו ביד, שמה לו פתקה, ומחכה שם על הפתח, השפנינה. מחכה לרבי שמעון. הסתכל בעוד פתקה! רואה, מסתכל על הפתק, רואה גם יונה עומדת על הפתח, לא מפריע, ומסתכל, קורא את השאלות. הוא בכה, וברבי אלעזר ברבי אמר, בכה אין על פרישו טענה, מן חבריה. קודם כל אני בוכה, אני לא יכול לשבת עם החברים. התעלות איתם ביחד בתורה. הוא בכה, על מיליני, נלד גליה, לאוב, היה עבדון דרי בתראה. אני בוכה, אי ישגיחון בהי. מה יעשו הדור האחרון? ישגיחו בכללות האלה, חס שלום. לא התייאשו. מן הגאולה. מה נעשה? עדי אחי אתה אליהו זכרו לטוב. למה בשמיים אי אפשר שרבי שמעון בוכה? היה בוכה, כואב לו, מיד אליהו הנביא היה מעוטל ללכת לזה של יחוס. הוא בא אצלו פעמיים כל יום. בפעם. בא אליו. חמד בכה. רואה אותו בוכה את רבי שמעון. אמר בשליחות אחריו אינה זמין השתה. עכשיו הייתי שליח אחר, בשליחות אחרת הייתי. ושדרני קודשה ברכו שכחה את דמייך. אמר לך שבחו, לך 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 רבי שמעון בוכה, לך תפייס אותו, שלא יבכה. אירי בי ריבי לאהבה, צריך לסע לגלי על צדיק, היה מילן אלן. לא צריך, עכשיו עדיין לא הגיע הזמן לגלות הצדיקים, רבי יהודה בר אלעאי וכל החברי הקדישה, אלו הדברים. אבל, בכל זאת, שלחו אותי מן השמיים. ככה אמר קודשה ברכו. בכללות קדמאין איתלב כרעה וכולו לקובל שמילי דאול הייתה. בכללות הראשונים יש 32 פסוקים. כולם כנגד לב נתיבות ושבילים של התורה, לב נתיבות חוכמה. בקורה מן החוכמה העליונה. בכללות בתראל והוא גן כרעה יותר. לקובל פרשיין ורוחין דאול הייתה. הפרשיות והדרכים של התורה. למה? כל פרשה זה מסלול אחד בתורה, היא עושה דרך לבן אדם, איך לעבוד את השם יתברך. בגלות קדמה, עדי בית ראשון, עברו ישראל, אינו שבילין, סיתים איתי סתרה. הם, עבם ישראל, עברו על השבילין שבתורה, אבל שהם בסתר. לא היה עונשם גדול, למה? עשו הכל בסתר, לא היה חילול השם. התגלה חובה היו, התגלו עוונותם, התגלה קצת אליהון. גם סוף הצרות, בנחמתה והפתיחותה דיליון. בגלות בתרעד בבית שני עבור ישראל גל פרשת אוכן את גליין. חמור מאוד, היה חילול השם. כל הפרשיות שבתורה, הכל בגלוי, הכל ברבים, לא היה להם שום פחד. אסתים חובה היו, הפוך, שבחו, אמר אין. נסתם עבונם. ואסתים קצה היו, ולקדי בו הבטחות ונחמות, אין. לא כשבחו לא נתן להם מתי יפצו מהגלות, הבטחות, נחמות, אין. לא כתב מתי. אבל יהיה. הדרך יעבד חזרוכה והפריש לאון וצליק אליהו, כל גלגלה עדין אולי בשטר רבי שמעון הוא בכה, ואדמוך הפתחה עדין מערסה. נשאר רבי שמעון, בוכה, אליהו עלה בגלגל של אש, היה צריך ללכת לשפרות שלו, ורבי שמעון היה בוכה, מהתרגשות שלו עדיין, והיה בוכה גם על עם ישראל, על הדור האחרון. מה יהיה איתם? למה זה בכוונה רבי יהודה בר אלעאי, אפילו שהם יודעים גם כן את הסודות, אבל אם בא אליהו הנביא והוא מפרש ואומר ככה אמר הקדוש ברוך הוא, זה לא סתם, זה התחייבות. רבי שמעון במערה והוא מתפלל על זה, על הדור האחרון, וזה התחייבות גדולה. זה לא יכול עכשיו להגיד להם, שזה
אמר רבי שמעון במערה, זה קידושה על קידושה, אור על אור, כמו שראינו שרבי שמעון נצא במערה, מי יכל לעמוד יד האור שלו? לפחד בעולם. הוא ורבי אלעזר קנו והשיגו השגות שאין כמותן בעולם. אין כמותן בעולם. הם השיגו השגות נוראות. ואז כל מילה שהיה אומר רבי שמעון במערה, היה מתקיים. אז הוא אמר, רבי יהודה בר אלעאי, אנחנו נשלח את השאלה הזאת, שיקאב לחברים, שישיגו את רבי שמעון, ואז רבי יוסי, שכתב לשפנינה הזאת את המכתב, והיא באה אצל רבי שמעון, ועכשיו רבי שמעון, בא אליהו הנביא מלמעלה, ואומר רבי שמעון, ככה, וככה אמר הקדוש ברוך הוא, וכך אמר, אז רבי שמעון, לוקח את זה, הוא אומר, ככה אמרת, וכך, קודם כל זה מעודד את עם ישראל, לדור האחרון, וגם, זה בקשת רחמים גדולים בשביל הדור שלנו. ותראו איזה פלא פלאות, מה סידר רבי שמעון שם. לא הפסיק לבכות. עדי אחי אהבה אחת רוחה, אפריש. עוד פעם, אדמוך הפנחה דמעת, עדי אחי אתה אליהו, זכרו אותו. אמר קום רבי שמעון את המשל, אתה כך, עולה כך, דקות שברכו בעי וקלח, שחקך, הקשרו. חפץ בכבודך. וזה ראינו הרבה פעמים. אתה יודע, היה בא אליהו הנביא, הנה יש לך בזוהר. אליהו הנביא זכור לטוב, אמר לרשבי, והמשקידים הזירו כזוהר הרקיע. בא אל חיבורה דילך, דיו ספר הזוהר. אליהו נדח, ידיעו על ספר הזוהר, הפקון במגלותה ברעמה. וכה אמר אליהו, לרבי שמעון, תשמעתי לקדישין וכמה בני נשא, פרנסון מהי חיבורה דילך, כדתגלה בתראה בסוף יום היה. הכוונה את פרנסון, יקבלו כוח, חיות, ילמדו בתורה שלך, זה יהיה התורה של הדור האחרון, של רבי שמעון. ובגיניהו קראתם דרור, בסוף רבי שמעון, קראתם דרור חופש. רבי שמעון הווהזיר לטבריה פגע באליהו, אמר לי שלמה הלך דמור. אמר לי רבי שמעון, במה כעסיק הוא תשביך וברקיעה? אמר לי בקורבנות עסיק. עוסק בקורבנות. ואמר מילין חדיתים משמח, זכאנת. אמרנו הקשבחו דברים חדשים, משהו משבחה, אשריך. ואתן עלי הקדמה לך שלם, באתי להקדים לך שלום. מילה חדה בעין הנפטען מנך להסכמה. רוצה לשאול אותך איזה דבר, שתסכים איתנו. במצוותת דרכיעה שאילתה שאילו. אמר רבי שמעון וקודשה ברוך הוא, מה יקרה עתיב? שאלו איזה שאלה, ואני רוצה לשאול אותך עליך. עליה, וכך השאלה. אבל טוב, מה הקשבחו הוא השיב על השאלה? אמר לי, אמר קודשה ברוך הוא, הבר יוחאי אמר, אני אגיד. בר יוחאי. תרדו לבר יוחאי, שהוא יגיד לכם. ותן לי למשל מנח. ואמר אליהו לרשבי רבי, חייך, מלעדה באה קודשא ברוך הוא למעמד, רצה כשמחו להגיד לנו את התירוץ. ובגין דלי מחזק דיבו לגרמה, כמרכז ישראל סליק מילה לגרמך. לא רצה להחזיק טובה לעצמו לשכינה, אמר תגידו לרבי שמעון, שהוא יעתר את השכינה בזה. זכה אנט בעלמא דמרך משתבח בך לאלה, אשריך, והלך כדיד צדיק מושל ביראת אלוהים. מה היה אומר רבי שמעון? היה נהיה. אומר מיליה ככה. יש, וואי, וואי, בזוהר, הוא מביא עוד, פעם היה רבי שמעון נמצא בלוד דווקא. ואמרו לו, רבי שמעון יש דבר בעיר, מה נעשה? אמר להם, איפה? אז סובבו אותו בעיר. הוא רואה, זמן. אמר למלאך המשחית, מהר, תלך מפה. לא תישאר פה רגע אחת, אני גוזר עליך שתלך. ישר שמעו איך שאלה כל המשחיתים אומרים, איפה שימצא רבי שמעון אין עבודה, מהר לצאת מפה, אסור שלא ננזק, מהר, ברחו, הלכו להם. היה שם רבי חנינה, הלך אמר לרבי מאיר בעל הנס, שמעת מה עשה רבי שמעון? אומר לו, תדע לך, רבי שמעון לא צריך שום דבר, הוא אהוב אצל השם יתברך, התורה שלו קדושה וטהורה. כל מה שהוא מוציא מהפה זה צינורות של שפע, כל מילה שלו. ותדע לך, משה רבנו, כשהיה מגפה בעם ישראל, אמר לאהרון, קח את הקטורת, קח את המחתה, ושים קטורת, ותקריב אותה וכו', וכפר, ותעמוד בין המתים ובין החיים, תעצר המגפה. רבי שמעון לא צריך את זה. הוא אומר, ברא, החוצה, ונפסק את המגפה. מספיק. ונגמר, אין יותר. לא צריך רבי שמעון להקריב, לעשות, קורבנות, לא צריך רבי שמעון. זה היה כוח
היון גדול שהקשברוך הוא נתן על רבי שמעון, מה שאין לכל בריאה. שהקשברוך הוא אהב אותו בגלל דביקותו בהשם יתברך, ואיך שהוא מעלה את השכינה, הוא משמח את השכינה הקדושה, הקשברוך הוא נתן לו כוח גדול מאוד מאוד שאין כמותו בעולם. אז הנה, אז עכשיו אומר לו רבי שמעון, רבי אליהו הנביא לרבי שמעון, קום רבי שמעון, התארג משלתך, זכח ולקח, דקות שבריך ובעיהם יקרח, כל הבטחות ונחמות ישראל בעיני כללות כתיבה. בוא תראה, אתה רק ראית כללות, אני אראה לך איזה הבטחות ונחמות יש בכללות האלה. פוק וחזה, מלכת הרחיים לברא, מלך שאוהב את בנו, אבל גב זה להתיה ועל קיה, רחימו דמעו יעלה, אפילו שהוא מלכה אותו, מקלל אותו, אבל אהבה של הבן שלו בתוך המעיים שלו. אפילו אבא מרביץ לבן, אז מה, הוא לא אוהב אותו? הוא מקלל אותו, לא אוהב אותו? כאן אחזר וגזה תקיף, כדי רחמנו תעלה. הוא מראה לפעמים אבא, מראה רוגז גדול. הוא מרחם עליו, הוא לא יעשה לו מה שהוא אומר. זה גוזמאות. אני אתן לך ככה, ואני אעצה לך, מה זה? האבא רק רוצה להפחיד את בנו, שלא ילך בדרכים הכלכלות. כך, קודשה בריחו אבא גב, זה להיית מילוי ברחינו. אפילו שהוא מקלל, דבריו ברחמים, באהבה. התחזיין והתגליה לבטין, ואינון טבל סגין, מבחוץ נראים כללות, אבל מבפנים, זה טובות, גדולות, חשובות. בגין נילן כללות ברחימו אבו, מדלה אבא כן באינון קדמאין, כאילו אבו בדינה תקיף. הראשונות היו בדין קשה, הפוך, זה האחרונות. באילן, אלו הכללות שבשני תורה, התדינה ורחימו. יש דין ויש אהבה. כי אבד רחים על ברי, וצועד המלכיותה נקית בידי. אבד נהיים מושגיה, וכליל רב רבין, ומלכיותה כדינן ברחמי. הוא עושה, לוקח רצועה, ועושה קולות גדולים, וצעקות גדולות, והכל, והמלכות בידו, מה הוא מכה? לטובים, טיפונת. לא מכה בכלל. רק להפחיד הוא עושה. וכאשר הם יקונו נום כללות, תתפוס דבר אחד. דאו, דכתיב, גם כל חולי וכל מכה אשר לא כתוב בספר התורה, יעלם השם עליך עד ישמדך. אחה, הנו נפתחות להבעל ברי בלחי מושגי. מרפו יש הבטחות וברכות של האבא על בנו באהבה גדולה. יעלה לכתיב. לא כתוב שהקשבחו יביא את זה עליו, את הכללות ממש. אלא יעלם. כשברוך הוא יעלים ממנו את הכללות. יעלם, כשברוך הוא בך. לא כתוב יעלה עליך. יעלם. יחבש לון ויחסה לון בנקבד דוחתיו. ישים אותם בחור שלהם. במקומם. תלאה יפקון לבר. ויון כבושים ומחוסים בנקבדיו. יהיו כבושים בתוך החור. עד ישמדך. עד ישמדך. מה זה עד ישמדך? מדלה יהיה לעלם ונלמה עמיה. כמו אבא מגזם. הוא אומר, עד שישמיד אותו. מה ישמיד אותו? הלא כשברוך הוא נשבע שהוא לא יחלה את עם ישראל מן העולם. מה זה עד ישמידך? זה העומק הוא צבריך הוא דלת שצייעת ישראל תדילה. נכתיב, כן יעמוד זרחים בשמכם. הוא כתיב, כה אמר השם, אם ימודו השמיים מלמעלה. והיינו באומאה היו, דלה שצצו ישראל, זמנה דיון כל מכתישין ומראית תמירין ומחוסין, דלה יפקו נבר לאבא שלון, עד זמנה דשתצו מלעלמה. כשברוך הוא אומר, כל המכות וכל הכללות והמחלות, כשברוך הוא ישים, יעלם את זה ממכם קודם, הוא ישים, יעלם אותם, יעלים אותם, עד מתי? עד שעם ישראל חס ושלום יאבד מן העולם. דבר שלא יהיה לעולמי עולמים. כלומר, אף פעם לא יהיה כללות, ולא יהיה בעיות, ולא יהיה צרות. סופה תקחלו בסביבת דיליון, בשבחה של מצרים באוניות, בדרך כלל שאמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה, והתמכרתם שם אוהביך. לעבדים ולשפחות ואין קונה. אחר הבטחות ונחמות. גם זה, כזה מקודש שבריך ונמבד ישראל בסוף יום היה. שבריך השם מצרים באוניות. הבטחותה לאטה ועל מעבד ניסים ועתים דעבד כשבריך ומצרים. זה הבטחה. שהשבריך הוא יעשה ניסים ואותות. ביומין קדמאין, כמה דעת אמר, כי מצאת חמי ישראל מראינו נפלאות. באוניות, אחר, יהיו כמה דעת אמרת. דעת דריש, בעניות. זהו. וחס ושלום שכשברכו, ומה יעשה כשברכו? בעניות, במקום אוניות, היה רבי שמעון דורש תמיד להחליף באחה, האלף מתחלפת עם עין. במקום אוניות, באלף,
תשים עניות. אם עם ישראל לא יאכלו בדרך טובה, תחלה פירותה מן הכיס. אבל זה ימינים כל בן עלמא למיטה על יד ישראל, על ספינה לימה, ויחשבו נשצה אלון מן עלמא, וקראו תו אין גוימה, כמה דעבד ועומד קדמאים. אומר, כל האומות יקום על עם ישראל, יבוא עליהם, יתעצפו עליהם באוניות בלב ים, יעשו אמברגו על עם ישראל, וכולם יתבעו שם, כשהוא יטביע אותם עם הספינות, עם כל הצבא שלהם בפנים, כך אומר הזוהר. ותמן אי הוא חדווה סגיאה, ושם יהיה לנו שמחה ורמז לשמחה גדולה. וכתיב אתה באוניות רינתם, מעלה לנו רינה אף כל רינה, בדרך שאמרתי לך מנעמה וכו' וכו'. דאלו ואתר, ואתם אחר כך תלמדו את כל הזוהר הזה. זה דבר גדול גדול. רק אני רוצה להגיע לסוף. אמר לי רבי שמעון, בעל התרד גדיה פרקד ישראל, בעלי כללות טובה לה. כתב פתקה לעדן רמשה ושווה בפום שפנינה. עכשיו רבי שמעון, את ערב, כתב פתקה חדשה, שם לה את זה בפה שלה, של השפנינה, ואז לה תגבד רבי יוסי, דאבה בדוחתה. הלכה אצל רבי יוסף, שהיה עומד במקומו, ואינו מחכן. כיוון לחמאלה אמר, שפנינה, כמעט מאמנה מכל עובד ישמעיה. הנה, באת אליי, חזרת, כמעט נאמנה. כמו שקרה עליה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה על זית, טרף בפיה, הביאה לו את התשובה. קצת פתקה, ראה לגבי חבריה, וחמלון, שחיים על עובדה, תבואו. בחר רבי יהודה ואמר, וואי, פלגב דילד, הנה, מקום שיפול העד שם יהיו. אתה דבר יוחאי תמן, חבריה בהדה, ותערין מיני ואולפין מיני. זכאי נפשי דבר יוחאי, תקשביחו עביד עמי ניסים. כשברוך הוא עושה איתו ניסים, והוא גזר, כשביחו מקיים. ועתיד מעבר ישר לצדיק היה, דאבי בקדה דעדן. ויקבל הפה שכינתה, ויחמה לקשביחו. וישתעשה עם צדיק היה, ואלם עליהו בואו נשחבי נכה. אוי, אוי, אוי. זה ועכשיו, שיצא רבי שמעון, עליו השלום מהמערה, קיבל עוד יותר אורות וכוחות גדולים, והיה מפרש, אסף לו החברים שלו, הקדושים, כמו שהוא מובא בסוף עדרה רבה, וגידלה להם סודות גדולים. זה בעדרה רבה ועדרה זוטה, יש סודות שאם אדם יבין אותם, לא יכול לסבול את היופי שלהם, שגילה. כל אמר לי פעם רבי יצחק הדורי, שהיה רבי סלמן ידיהו, היה ראש המקובלים של פורת יוסף. מורנו רבי סלמן ידיהו היה מקובל גדול גדול, חיבר ספר קרם שלמה, פירוש על עץ חיים. אין כמותו בעולם. זה אבא של רבי מרדכי ידיהו. אין כמו הפירוש שלו על עץ חיים, בנחת גדול. זה, קוראים לזה קרם שלמה. יש אותו על חצי עץ חיים. עץ חיים יש לו 50 שערים. יש לו רק על 25 שערים. הוא רבי סלמן אליהו. רבי יצחק הדורי היה תלמיד שלו. הוא היה ראש ישיבת המקובלים עוז והדר בפורת יוסף בעיר העתיקה. אחרי שהוא נפטר, היה רבי אפרים הכהן ראש ישיבה. אבא של רבי שלום כהן, שמר ימה. הוא היה ראש ישיבת המקובלים. אבל מי שלימד את כולם, זה היה רבי סלמן אליהו. בעל קרם שלמה. ואמר לרבי יצחק שכל שבת היה יושב עמו, לומד איתו, הוא בסוף ימיו לא היה רואה. אז היה גורס עדרה רבה ועדרה זוטה על פה. ורבי יצחק הדורי היה משגיח אחריו. כל עדרה. אז אני אמרתי לך, רבי יצחק, מה? זה לוקח 3 שעות הדבר הזה. עדרה רבה שעתיים, עדרה זוטה שעה, 3 שעות בשבת. אמרתי לו, לא חבל על הזמן. כל שבת. הוא אומר, לא, חמיצחק אומר לי, לא, זה כל עץ חיים ישנו בעדרה רבה וזוטה, כל עץ חיים. כשהוא קורא אותה, את העדרה רבה, היה חוזר בראש שלו כל הסודות שגילה רבנו ארי, שכולם מובעים בעץ חיים, הכל יש שם, כל הסודות. תאר לך, אם אתה תפתח בעדרה רבה, תראה בסוף, יש שהם היו 10 חברים, וכל חבר יש לו כנגד ספירה מ10 ספירות, ורבי שמעון הוא בכתר, והוא כותב שם איך 3 חברים לא קמו, נשארו שם ולא יכלו לקום, והשאר קמו,
והיה רבי שמעון בוכה עליהם, ואמרו לו, מן השמיים, מה אתה בוכה? הם זכו למעלות גדולות, היה להם השתוקקות גדולה, והיא נפשם עלתה למעלה, ולא יכולה לחזור אליהם. והם כבר עלו ונתעלו, והם שמחים מאוד מאוד. עזוב אותם. והיה רבי שמעון רואה עכשיו איך שלוקחים אותם, וכו' וכו'. מלמעלה. והיו קוראים לו בהשמיים, עכשיו אתם שבעה הם מעיני השם. ורבי שמעון הוא השביעי, שהוא בחינת שבת. ומה שבת להשם קודש? אף רבי שמעון זה בחינת שבת להשם קודש. ככה מעלתו של רבי שמעון. בחינת שבת, וכמה משבח אותו מלמעלה. אז אם אדם רואה כל זה, והתורה שקילה רבי שמעון, וההבטחות, שאומר לך רבי שמעון, דע לך, בדעת כל מגדותה ברחמה, אז מה, יישב בשקט? לא יישב ללמוד זוהר קדוש כל יום? קבל עליו! כל יום! כמה דפי זוהר? רבע שעה, מה יש בזה? כמה זה לוקח לבן אדם? כמה? אחר כך, בעזרת השם יתברך, אנחנו, האדם גומר כל הזוהר הקדוש. אתם יודעים, כבר אנחנו עובדים יותר משנה להוציא את הזוהר הקדוש מחולק. כל זוהר, כל שבוע יהיה לבן אדם ספרון אחד יפה יפה. עד היום זה בדפוס. וכל יום עובדים עליהם. זה מהשמיים יש עיכובים. סימן שזה דבר שאין כמוהו בעולם. לא האמנתי אני שזה לא יצא עדיין. ונתנו כל הכסף עם זומנים. כי היווה לנו הכסף הזה. ונתנו אותו רק כדי שיצא כזה אור גדול לעולם. ותראה, כל דבר טוב, יש לו עיכובים גדולים. אבל לא משנה, צריך כל אחד, הוא יתפוס את עצמו. כל שבוע, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, מגיע לפטירתו של רבי שמעון. זוכה, בא לרבי שמעון, אומר לו, הנה, הבאתי לך מתנה גדולה. כל הזוהר הקדוש, גרסתי אותו. ולמדתי ממנו מוסרים. וזה גרם ככה, וזה גרם ככה. אז יש לו מעלה גדולה אותו יום. מי שלא הכין עדיין, יגיד לרבי שמעון, יבוא אצל רבי שמעון השנה, יגיד לו, אני מקבל עלי רבי שמעון, בלי נדר ולא קבלה, אני תוך שנה, כל שנה מסיים לך זוהר הקדוש. ואת הסיום נעשה בשזיפרון. איפה שזיפרון? האוהל של חלה דרשב"י. איך שאתם עולים בהתחלה, בעלייה לרבי שמעון, בצד ימין, יש שם מקום נקרא שזיפרון. איפה כתוב שזיפרון? אנחנו בעזרת השם מחמש וחצי בלא נדר, שם יושבים ביום חמישי מחמש וחצי בצהריים בחשק גדול, נקרא קודם פיתום הקטורת, שרבי שמעון גילה את הסודות של זה, שזה מציל את עם ישראל. קודם כל זה, אחר כך נעשה פיתום הקטורת הארוך של רבנו ארי, אחר כך נעשה תפילת מנחה, ואחר כך דרשה תלב ומאמרים על רבי שמעון, ואחר כך נעשה ערבית בצפירת העומר, ונתחיל ללמוד את הספר אלולה דרשב"י, שזה הדברים המתוקנים לכבודו של רבי שמעון, עד החצות בערך, ובתענית דיבור. אבל מקודם לכם, מי שירצה, יבוא לאוהל, יש לו שם צהריים לאכול. יכול לאכול למה? שיהיה לו כוח להחזיק את זה. אבל אחר כך יש שירות ותשבעות, וניגונים גדולים, וסעודה כיד המלך שאין כמוה. בעזרת האל ובשועתו. לכבוד רבי שמעון. ואחר כך עושים בקשות גדולות וריקודים ושמחה גדולה. אחר כך פללים בנצח חמה והולכים להפסקה. יש הפסקה, יושנים קצת, ועוד הפעם, גם יום שישי זה רבי שמעון. עוד לומדים ועוד סעודה ועוד אכלה לכבוד שבת. וגם כן בעזרת השם אנחנו עושים שם שבת, אבל מי שרוצה להיות בשבת צריך להירשם. למה השנה שעברה לא נרשמו, והיה, ברוך השם, היה טוב, ברוך השם, היה דבר גדול. אבל השנה כדאי להירשם. אצל, או בבת ים, בישיבה, אצל יעקב, או פה, אצל צמח. למה שיהיה לו מקום לישון, שיהיה לו מקום טוב לאכול, שצריך לדעת בדיוק. אבל צריך לעשות שמחה גדולה אצל רבי שמעון. אדם נותנים לו, אומרים לו, תבוא. רבי שמעון אומר לבן אדם, תבוא אצלי, להילולה שלי. ומחלק מתנות, רבי שמעון. נותן לך? יש מתנות היום. רבי שמעון קורא לכולם לבוא. לך! רואה אותך, רבי שמעון.
שמח שאתה באת, ואתה רוקד ושמח ואוכל. מי שקשה ללמוד שלא ילמד. העיקר שירקוד וישמח עם רבי שמעון. אבל אם הוא גם בא עם זוהר, עושים סיום של הזוהר, הוא עושה לימוד לכבוד רבי שמעון, והוא רוקד ושמח ומתפלל ועושה. אני חשבתי כבר מכמה שנים, כל הילולה של רבי שמעון, למה הזוהר הקדוש קורא לרבי שמעון שבת, ורבנו הארי אומר, אדם יבוא, יאכל וישתה וישמח. שלוש סעודות לעשות, כמו שבת קודש. אצל רבי שמעון. אבל מי שנשאר, מי שנמצא מתחילת הלילה, עד כמו שבת, עד למחרת בערב, יש לו שלוש סעודות. לכבוד רבי שמעון. וזה אמת, זה אמת. זה צריך, זה, כל אלה הדברים, הסעודות, זה רק שאנחנו נראה את השמחה מבחוץ. אבל זה הכל, אנחנו לא צריכים את זה. זה עיקר השמחה הפנימית. זה העיקר הסודות שקילה רבי שמעון. זה העיקר להתקשר עם הצדיק. מה זה להתקשר? להתקשר, אתם יודעים שרבי שמעון בר יוחאי, הוא היה נשמה שכוללת כל נשמות עם ישראל. כל אחד מעם ישראל יש לו חלק מנשמתו של רבי שמעון. כמו משה רבנו. איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. מה זה כתוב בפרקי אבות? איזה הוא חכם? הלומד מכל האדם. מה זה מכל האדם? האדם הידוע. איך כתוב? נעשה אדם, נאמר בעבורך. כשהקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם כצלמנו, כדמותנו, זה בעבורך. בעבור רבי שמעון. זה בעבור הכף. רבי שמעון הוא בכף, הוא בכתר. הוא למעלה למעלה. נעשה אדם, נאמר בעבורך, בעבור רבי שמעון. זה נעשה אדם, אדם, נאמר בעבורך. וזה, איזה הוא חכם. הלומד מכל האדם, התורה שגילה האדם, שזה רבי שמעון בר יוחאי, שבזכותו נעשה אדם. ומה זה? זה הזוהר הקדוש שגילה אותו רבי שמעון. וזה, מה זה לומד? הוא מתקשר וקשור לרבי שמעון, יש לו, הוא מתקשר לרבי שמעון, רבי שמעון מקשר אותו להשם יתברך, ואז כל משאלותיו מתקבלים. תדעו לכם, אין דבר כזה, אדם שמתפלל אצל רבי שמעון מכל ליבו, אין דבר כזה שלא יענה. אין דבר כזה. מהשמיים מסרים לו בקשתו. אתה יודע, תראה בספר טעמי המנהגים, הביא המעשה הנורא שראו אותו במו עיניהם. קהל גדול היה בראשם רב אשר זליג מרגליות. בשנת תרפג היה אותו שנה כמו השנה הזאת. היה ל"ג בעומר יום שישי. ואז לא היו להם מכוניות לעלות כמו עכשיו. איפה היו יוצאים אחרי פסח עד שיגיעו לרבי שמעון בל"ג בעומר. לאט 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 לאט. ואשריהם ישראל, היו באים אנשים, נשים וטף, לא ככה. ילדים קטנים מביאים אותם. הייתה אמא אחת, לא היה לה ילדים. הייתה אצל רבי שמעון מכמה שנים, אמר לו רבי שמעון, יש לי בן, אני בא פה לעשות החלקה. אפילו זו פתיחה גדולה, באה את שמה. עשתה לו חלקה. היה אותו זמן משתוללת בארץ ישראל החולרה בר מינן, מחלה קשה. אז היו פה אנגלים. סגרו. הוא הילד הזה, ביום שישי, אחר הצהריים, בשעת המנחה, ואמא שלו הייתה בחדר למעלה, ופתאום נפטר לה הילד בידיים. פחדו שזה מחלה החולרה אכלה אותו, סגור, אין יוצא ואין נכנס, אף אחד לא יכול לצאת עד שלעשות אותו בדיקות, אף אחד לא יכול להיכנס. הייתה מאומה גדולה. באימא הזאת, הייתה גיבורה, לקחה את הילד שלה, אמרה לכל אנשים צאו מצאת רבי שמעון, המערה. הכניס את הבן שלה שם, התחילה לצעוק, רבי שמעון, אני הבאתי אותו פה בגיע, בריא! אני רוצה אותו בריא. אתה מחיי מתים. אתה יש לך כוח. הקדוש ברוך הוא נתן לך הכוח הזה להחיות מתים. הנה, אני רוצה לראות. סגרה את הדלת, והילד צועק, אמא, אמא, אני צמא, אני רוצה, ואין מי שלא ראה המעשה הנורא הזה. ומת, קברו עליו מת, נתנו על הרופאים מת, מהחולרה, קם, בריא. אין דבר כזה, אדם שבא אצל רבי שמעון, אין, יש לו כוח אדיר. לכן צריך חזק, שאדם יזכה. ביום הקדוש הזה, להתעלות
ולקבל אור גדול אצל רבי שמעון, שברכו זכות רבי שמעון בר יוחאי, להגן בעד כל עם ישראל בכל מקום שהם. שהקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות, גזור עלינו גזרות טובות, תן ישועות גדולות, וכן יהי רצון ולומר אמן. וחנניה בן עקשיא אומר, צריך הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, שברך בעליהם תורה ומצוות, שנאמר, לא חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר.